ثلاثين طعم فخم وفجأة شيء هي مرتي لبشنين سفلقة وجنان بيتنا 12 سنة أمرت إذا بن ציון أني الليلة שהכי אני לומד זה בן שבת. אומר, אתה יודע למה? אין פוליטיקאים בכלל, אין טלפונים, אף אחד לא דופק בדלת, אף אחד לא כלום. עכשיו מה הוא עושה? הוא עושה תרגילים. אני הייתי אצלו, 3 שבתות עשיתי אצלו בסיבובים. אני עקבתי אחריו. ומה עושה? הסעודה לא המשכת הרבה. נגיד, בקיץ נדבר, כן? אז שעה, מקסימום שעה. עם הדברי תורה ועם השאלות ושיחות שאנחנו מגלגלים וזה, עושה זהו, אז הוא גומר את בקעת המזון מיד פותח ספר. פותח ספר קורא, מה עושה? הולך למיטה, הולך לישון. אז ככה היה, אנחנו הולכים לישון, גמרנו. שהוא הולך לישון. אני עוד עקבתי אחריו, אחרי חצי שעה, 13 שעה, הוא קם. ויושב במקום שלו עד הבוקר. עכשיו, מתי הוא נרדם? אתה יודע מתי הוא נרדם? בא לו איזה חזן אחד, שעבעב ככה, נשמד כל חי, עושה ניגונים, והוא לא יכול לסבול, חבר הדין. אולי זה לא אומר, אולי ישן כל הלילה. כל אל שבת זה ככה. זה ככה עם החכמים, ככה זה החכמים. זה אני אספר לך בזקנותו. אולי ישן חצי שעה, אני עקבתי, לא ראיתי. אולי חצי שעה, שתתו לשעה יפה, היה שם. אחרי יוסף לומד על הבוקר. לא יודע מה אתה, קיץ אתה שואל אותי תוכנית לימודים, אתה רוצה תוכנית לימודים, תלמד הלכות, תלמד זה, לא חסר מה לקרוא, נביא, תקרא פרשת שבוע, תקרא פירושים של פרשת שבוע, לא חסר מה ללמוד.